גם. רציתי שתראו במה הייתי עסוקה בזמן האחרון, וזה בבנייה והשיפוץ של הקליניקה החדשה שלי, קליניקה לרפואה סינית. זה היה תהליך לא פשוט, אבל הוא הסתיים בהצלחה. אני ממש מרוצה וגאה בתוצאה, ורציתי לשתף אתכם שתראו גם. אז בואו, מוזמנים. רציתי להזמין את כולם לכאן, באהבה, ממש כולם מוזמנים לבוא לבקר, כיף כאן. זהו, אני מאחלת לכם המון המון בריאות.